I wouldn't jump off of there if I were you. Yeah, what is it to you? I don't give a rat's ass, but it's just not gonna work. Mind your own business, okay? I know you think it's a great spot to jump off of, but this is exactly what Evita Adams thought when she had her suicide attempt on December 2nd, 1979. She jumped, and a gust of wind blew her back to the 85th floor and just left her there with a broken hip. You'd think Jeff Milsgrove would learn from that mistake, but he obviously didn't, so. Who's Jeff Milsgrove? What are you talking about? Jeff Milsgrove, April 25th, 2013. Jumped off the same spot, ended up on the 85th floor ledge with severe injuries, only to commit suicide off the George Washington Bridge months later. How do you know all of this? Jeff and I, we were lovers. Sorry, man. Sorry to hear that, really. You fucking idiot, I'm kidding. I read it on Wikipedia. Zona. So on Wikipedia, do they say where, you know, what's the right place to jump off? Yeah. No, they don't. For that, you need to read Cameron DeBaggy's blog. What blog? Cameron DeBaggy, April 1st, 2010. Perfect execution. They had to scrape his remains off the sidewalk with a spatula. And by the way, he jumped from over here. Oh. Oh, okay. Now he gets it. Hey, listen, do me a favor. In case there is an afterlife, stay the fuck away. שקט רגע, נו. יאללה, לחיי העתיד. אמא שלך פרץ, נו, בוא נאכל כבר. שתוק, חלאס אתה עם הטלפון הזה כבר. אבא, אתה רוצה להגיד משהו? לא, לא. דבר, אני אגיד לך.
אז ככה. כששון כפרה עליו נולד והפכתי להיות אבא, אמרתי לעצמי, פרס, עכשיו שאתה אבא, דברים משתנים. נכון, אבא? מה שתגיד. אז אני החלטתי שבתור אבא אני רוצה להשאיר לילד שלי שם משפחה שהוא יכול להיות גאה בו. אתה רוצה להחליף את השם משפחה שלך? לא, אמא, לא מחליף את השם משפחה, רק את המשפחה, קצת לשנות. חל השוק אפור, חל הסימורים, חל הזונות, חל הסבלגנים. עוד 48 שעות מהיום, משפחת אלחריזי פותחת את הסניף הראשון ברשת קופי פלא. סניף האחרון אתה מתכוון. סתיו, זה רם בן זונה. וואלה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. הייתי היום אצל דוקטור שלזינגר. לא, אתה לא מתחיל עכשיו עם מחלות שלך, כן? אנחנו באנו לשמוח. סבלנות רגע, תני לי לגמור משפט. אין לי פרקינסון. הייתה טעות באבחון. אני בריא כמו שור. אני כנראה אשאר איתכם יותר זמן ממה שחשבתם. מזל טוב. אז מה, אתה חוזר לנהל את המשפחה סוף סוף? לא, לא. פרץ הוא ראש המשפחה, לטוב ולרע. זה שווה לחיים. לחיים. חיים. חיים. אמרתי לכם שהוא יקבור את כולנו. כמו שהוא קבר לי את ראובן, אמרתי לכם. תודה רבה לכם, בתיאבון, אני בבריכה. תתבע. אמא, זה לא לעניין בכלל עכשיו. פרץ. בהצלחה בקופי זיבלי. עוד הערה אחת מהכיוון שלך. אני דוחפת לך מתן של סמארטפון לתחת שהאורז הזה שאתה טוחן כמו שמן מסריח יצא לך בחזרה מהפה. זה בסדר, הוא רק הגיע. ארתור, may I present my beautiful lovely... Is that her? Is that the tough bull busting negotiator from all those emails? Oh, look at you. I had you pictured completely different. You mean fat and bitter? hell, I believe in you, kid. If you are too smart for me, you are probably smart enough to change the world. No, changing the world is for hippies. But with Megatron, we will certainly be able to predict weeks in advance floods and earthquakes and save the lives of millions. That's the spirit! Hey, I hope you don't mind. I brought a little bottle to celebrate. Oh, thank you. It's so kind. And for you, a special gift. What's this? Oh, where do you see it? Dum, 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 da, dum. Really? Dum, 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 oh, my God, Darth Vader. Ah! Limited edition. Luke, you are my son. Arthur, thank you so much, really. You've done so much for us. The apartment, everything, the present is perfect for you, Shay. Nothing. Thank you so much. You got a little corkscrew, maybe? Of course, I'll get one. Wow. Thanks. So, did you get a chance to look at the contracts yet? Annette wants to go over it as soon as she's over the jet lag, so don't worry. She wants the nitpick, huh? I can respect that. Yeah, she can be an astronaut sometimes, so I have to protect him, you know. Well, I'd better be careful then, huh? So, tell me, what were you in Israel before you met the golden boy here? Ah, an actress. No. A model. Thank you. She was a cop. Yeah. A cop? Yeah. Seriously? Mm-hmm. A narc. But it's water under the bridge now, so no worries. All right, so shall we drink too? To angels and cops. Perfect. Your know-how, my backing, together we can save the world. To Megatron. Amen. L'chaim. L'chaim. Cheers. Yeah.
אבא, עכשיו שאתה בריא, אתה יודע, חשבתי, אם אתה רוצה להיות יותר מעורב ככה בקופי פלא, אני דווקא אשמח. תודה לי שאני אומר לך את זה, פרץ. זה עסק מטומטם, הקופי פלא הזה. וואלה. וואלה. עכשיו אתה אומר לי את זה? אני זה מה שכולם חושבים, שאני טמבל, אה? אז רגע, מה אתה מציע? נחזור לחסויות, שוק אפור, יאבא, סמים, ובואו נעשה גם את שוני יתום על הדרך, אה? איי, מה נדלקת? מה קרה? לומדים מטעויות. אוקיי, אז אני אוכיח לך. אני אוכיח לכולכם שתוך חצי שנה הקופי פלא בפריסה ארצית. הלוואי. בסדר? ואני הולך על זה בכל הכוח. עם כל הכסף שנשאר. מזלך לא נשאר כסף. מה זה לא נשאר כסף? היה לנו מיליונים מהחיסול של העסקים. איפה כל הכסף? הסתכלתי אותו לטווח ארוך. מה טווח ארוך? אי אפשר להשקיע הכל בסל אחד. וואלה. אוקיי, אז אני עכשיו ראש המשפחה, ואני אומר שכל הכסף הולך לקופי פלא. סבבה? עכשיו איפה הכסף? אצל מי השקעת? למי נתת אותו? לאשר מלכה. מה, אתה גנוע? אבא, נו, באמת. אני סומך עליו. טוב, מה נעלבת? מה אתה אומר על ארתור? ארתור קצת מוזר, אבל כל האנג'לים כאלה, את יודעת. לשים כל כך הרבה כסף על רעיון של מישהו אחר, אתה צריך להיות קצת משוגע. לא, לא, אני לא משוגע. היית איך רגיל שאמרת לו שאני שוטרת? שהיית. מה? שהיית שוטרת. בסדר, נו, אותו דבר. נזל לו כל הצבע מהפרצוף, לא ראית? אומר, שמתי לב. איך לא שמת לב? זה בגלל שאת לא נראית כמו שוטרת, גם אני לא אמנתי לך להתחלה. תקח את זה, תמרחבי. מה אתה יודע עליו? איש עסקים, עשה מלא כסף בסיקסטיז. עשית בסבנטיז, השקיע באיזה מחזמר בברודוויי, משהו, ילדיה, לא יודע. לא באמת הקשבתי. מה זה מגולש אותה? אני בלש של מזג אוויר, לא של אנשים. אם הייתי בלש, אני מניח שהייתי, לא יודע מה, אח של שרלוק הולמס. שואח? איזה יש לו אח? זה אח היותר חכם. וואלה? כן, היה כל היום יושב, משחק שח במועדון שלו. כששרלוק הולמס לא היה מצליח לפתור תעלומה, היה בא אליו, היה פותר לו את כל התעלומות ככה בלי לקום מהקורסה. בעצם אתה אומר שאני שרלוק ואתה אח של... אשר! איזה מזבלה. מלכה! שלום, פרץ. בואו, כנס, שב. לא רוצה. איפה הכסף? אין לי כרגע את הכסף. מלכה, למה נראה לי שאתה מנצל את זה שאתה חבר של אבא ושגדלתם ביחד בכל החרא הזה, אה? אתה צריך לדעת יותר טוב מכולם שאנחנו מפרידים. חברים לחוד, כסף לחוד. אני מבין טוב מאוד את העמדה שלך. נו, ומה זה עוזר לי שאתה מבין, אדון דוקטור? יעזור לי שתשלם. יש לך עד סוף השבוע לשלם לי את הכסף, למה אם לא אני בא, אני מעקל לך פה את הכל ואני מעקל לך גם איזה שתי ברכיים על הדרך. יש? יש. בטח, יש. יופי. להתראות, פרץ. תזדיין, ימניאק. נדב?
יוסי אלחריזי! וואו! מה קורה, בן אדם? מה זה? מה אתה עושה פה? אתה לא אמור להיות בארץ בבר אילן ללמוד, מה זה? עבודה סוציאלית? מה זה היה? לא, גיליתי שאין לי תחת ללימודים. וואלה! מפתיע, אה? מאוד. יש לי עבודה חדשה בארץ. מה? אני מתיר עגונות, אחי. מה זה אומר? אני עוזר לנשים להשיג גט מהבעלים הסרבנים שלהם. גדול. איך אתה עושה את זה? בדרכי נועם. והמבין יבין. אני מפוצץ את המכות. זה עבודה כיפית. יופי. אני שמח בשבילך, באמת. אתה נראה טוב, אתה נראה מאושר. מה שלום אילנית? בוא לא נדבר על אילנית. הבנתי. אז מה, קזבלנקה, אה? אהבתי. כן, אה? יש, זה הממלכה החדשה, ברוך הבא. אתה רוצה לשתות משהו? אה, יש לך קוקטיילים פה? אין לי קוקטיילים. יש וויסקי ויש בירה. לא, לא, מים, אחי. בטוח? כן, מה, מוקדם, מים, מים. טוב. עדיין לא הבנתי מה אתה עושה בניו יורק. איתרתי איזה שמוג אחד, ברח לי אשתו ולילדים, חמם פה באיזה חור בברוקלין. אמרתי, נבוא, נראה מה איתך. מה קורה, יוסי? אתה נראה לא פה. מה זאת אומרת? לא, אני בסדר גמור, מה, הכל טוב. הכל כיף. מוס, how are you doing? Buongiorno. Buongiorno. One minute, אוקיי? יש איזו פגישה שאני צריך לעשות איתם, איזה משהו ככה עסקי. יש מצב שאתה חוזר יותר מאוחר? מה זה, איטלקים? אתה עושה פיצות פה? משהו כזה, כן. Arrivederci. Buonasera. טוב. יוסי. אני אוהב אותך, בן אדם. ממש, ממש. איזה כיף. תבוא, תבוא אחרי זה. יבוא, אין בעיה, שעה אני בא. So, Moose, how you doing? What should I get you? The usual? Bourbon? Yeah. Bourbon. And the money you owe us, if we're gonna break something this time. Yeah, about the money, there was a situation... No, wait. Time to... Closing in on him. He just entered the building. There's no way he's going out. Yes, we covered all entrances. Holy shit. Oh shit, we're so fucked. Jesus Christ, I fucking hate this country. It's so warm in the middle of the night. Like New York's any better this time of year. Shut up. At least we've got the Empire State Building. שאת רוצה לפתוח בי ולהאמין שאנחנו עושים את הדבר הנכון עם הביטוח. למרות שיש לו חששות שאני לא יודע בדיוק מה אני עושה ושהמתכנתים מאוד עם עובדים עלינו. שמעתי לך? אני לא אמרתי שאתה לא יודע מה אתה עושה, אמרתי שאני מודאגת.
מאמי, את לא אמורה לענות. את אמורה לשקף. זה כל הקטע באימנגו. ללמוד להקשיב. בסדר, אז אני מודאגת, זה הכל. אוקיי. את מודאגת, שמעת אותך אומרת שאת מודאגת, ושאת לגמרי סומכת עליי. למרות שלאורך מערכת היחסים שלנו איבד זלזול ברעיונות שלי, אבל עכשיו את במקום אחר לגמרי. שמעתי נכון? בגלל זה אנחנו עושים את זה, לירון. בשביל לצאת מהדינמיקה המחורבנת של המערכת יחסים שלנו, למרות שאתה ממש מסרב להשלים עם זה שאני השתניתי, ושהיום אני הרבה יותר במקום לפרגן לך, לירון, למרות שנכון עכשיו אנחנו עושים את התחת שלנו, הרעיון שלך, שאני לא גמרי מבינה אותו, ואני זורמת איתו, אז תפסיק להיות כזה סמטה, אני לבצד שלך, מאמי. שמעתי אותך אומר שאני סמטה? יואו, מתפלק לי. מאמי, די, נו, מה זה האימאגו הזה? זה מתיש אותי. אי אפשר ללכת לאיזה טיפול זוגי סטנדרטי שיגידו לנו אשכרה מה לעשות. אבל זה האימאגו, מאמי. זה יותר טוב מטיפול רגיל. שאלה. יאללה, נו. בואו נתחיל נשימות. נדב! הלו! בוא, עלה, נדב, עלה. מה פתאום? עלה. מה, אתה דפוק? לא. אני נוסע פה עם סגווי. בוא! לא, אתה עשר, אתה לראות. איזה מטפוק. תראה את המכניתים שלה. תראה איזה מכונות. מי נשאר בעבודה בשעות כאלה? עבריינים. עבריינים והייטקיסטים, נשמה. לכן זה יושב לנו כמו כפפה ליד, כל ההייטק הזה. אתה קראת את התוצאות של הקבוצות מיקוד? כן. סקוט אומר שאין מה לדאוג. כולם אומרים שזה חסר משמעות בשלב הזה. נו, נדב, קלאס או לא קלאס? אז אשכרה, יש כסף במשחקים האלה, אתה רוצה להגיד לי? שמרי, אתה שואל אם יש איזה... קנדי קראש, שמעת? פלאפי בר, שמעת? עזוב, נו, זה מיליארדים, אחי. מיליארדים. ככה, 90% אומרים שהם לא היו משלמים על האפליקציה, 80% לא היו מתקינים אותה גם אם היא הייתה חינמית, ו-70% אומרים שהם היו מוחקים אותה אחרי ההתקנה. יפי, אז אומרים, אז מה קרה? אז נפיק לקחים ונכנס קבוצת ביקורת חדשה. מה? אתה רוצה לקחת עוד קבוצת מיקוד? זה חתיכת תוצאה. אני שומע אותך מפקפקת בהחלטות הביצועיות שלי, מאמי. אני שומע נכון? לא. סליחה, מאמי. זה מה שאתה חושב. שימרית. ככה, את עונה לו, הייתי בטוח להתכנסים עם אמא שלו. לא, איפה? היום אני שימרית 2.0. שמונה, את כל הכבוד. לא, באמת, אני מאמין בזוגיות מחדש בגללכם. ושלא תחשוב שהכל דבש, כן? אתה יודע, יש מתחים והכל. בכל זאת אנחנו משולבים פה בעבודה וזוגיות, וזה עוד שלב הבטא. אבל כולם יודעים שהעסק מג'עג'ע בשלב של הלינוקס. זה המחיר של קוד פתוח. מה קשור לינוקס עכשיו? סליחה, מאמי. זה דבר. איזה אוצר. מה, נדבי, מה? מה איתך? איך הולך? מה איתך באמת? אני בסדר. מה? בסדר, תכלס אני מרגיש שאני מגשים את הייעוד שלי. לא, אני בזון. יאללה, כולנו בזון. יוסי קצת מדאיג אותי. יאללה. תעזבתי. אני לא יכול לשמוע אותו, שילך קיבינימט האלכוהוליסט הזה. רק טוב בא לנו לחיים מאז שהוא יצא לנו מהם. רק! שלום, אני פרץ אל חריש. אני רוצה להציע לכם הצעה שאי אפשר לסרב לה. מכירים את זה שנשבר לכם המסך ואתם אומרים לעצמכם, אוף. עכשיו לשרוף חצי שעה במעבדת סלולר? ומה אני אעשה עכשיו בדיוק בלי אייפון שיעזור לי לשרוף את הזמן? לכן, הקמתי את קופי פלא. מעבדת סלולר ובית קפה. כי כשהחיים נותנים לך מסך שחור, תעשה מזה קפה שחור. בואו לקופי פלא, אזור התעשייה של נתניה, ליד שימי עודפים. קופי פלא, אין דברים כאלה. מה תגיד? שילמת למישהו שיכתוב את החרא הזה? אני כתבתי את זה. אז אחלה, קלאסה. אני חושבת שזה מעולה. מצחיקה סתם. את אוהבת את זה? כן. וואלה. כן, למה שאני אגיד סתם? כי את לא רוצה להאמין שהתחתנת עם אהבל. וואו, אלי, וואו. הציניות שיוצאת ממך, קוריאה. קופי פלא, כן? חצי שנה, פריסה ארצית. כן? כן. כמה מתערבים? כמה מתערבים? על ה-30 קילו שאתה חייב להוריד כבר 4 שנים. סגרנו? כן. סגרנו? יאללה. כן? כן. בוא תתחיל בזה שתבוא לעזור לי היום בקופי פלא קצת. עזוב אותי, פרץ, אני עייף. מה, קשה לטחון שווארמות בעזריאלי? אתה צוחק, אה? אתה יודע איזה אחריות יש לנו ב-8200? איזה אחריות? מה אתם עושים כל היום? מזדיין. מה אתם עושים כבר, מה? אשר מלכה, מדען מחשבים וחתן פרס טיורינג, נסיבות מותו עדיין אינם ברורות. אשר מלכה זכה בפרס טיורינג היוקרתי בגיל 22 על עבודתו החלוצית בחישוביות קוונטית, והיה אחד מחלוצי... משהו שאני צריכה לדעת?
אין לך מה לדאוג. התחתנתי עם קופסינל. No, Bubbla, have we come to an understanding? From what I see here, it seems that you are maintaining a veto power over the way we're using the technology. So what's the big deal? Don't you trust us to deliver a good product? I trust you, Shai, 100%. I want to make sure that we have a product that's profitable on the bottom line, that's all. All right. And why do we need to deliver updated beta versions every month? I mean, what exactly are you going to do with them? Sorry, but what do you know about computer programming? What do you know about computer programming, sweetie? No offense. It's just that I want to be able to show the work to outside consultants from time to time. And how do we know you're not planning to run the beta versions to another development team and screw us over? We don't need to be paranoid, Pinky. Come on. Although, Arthur, I have to say, I also have some question marks myself. Look. Kiddo, there's nothing wrong with paranoia. I'm a businessman. Paranoia got me to where I am today. It's just that it comes a certain time you gotta make a decision. Whether we have mutual trust or not. Everybody I talked to about your work told me to leave it alone, that it's fakakta science fiction. But I believe in you. And all I'm asking is that you believe in me in return. All right, so get rid of those items and we'll do it. Once a cop, always a cop, huh? Mm. לא אמרת, הבן אדם היה פרופסור? פה הוא גר? מה אתה משחק אותה? אתה כולך גר בחדר כביסה, היה אני בשיקון דורה, מה? מה קרה? רז, זה פתוח. אתם החבר'ה של ויסוצקי? אתם יורים על הבן אדם הלא נכון! הסממק, תגידו לויסוצקי שהוא מת! ברוך אתה, אדוני אלוהים מלך העולם, הגומל לחייבים טובות, שגמלני, שגמלני, כל טוב. שגמלני, כל טוב, אמן. מי שגמלך כל טוב וגמלך כל טוב, סלע. אמן. נס גדול היה לך, פרץ. כן, אה? רק תאמין לי, בתוך כל הבלגן הזה חשבתי רק על שום. נתן לי ים של כוח. ככה יגדל בלי אבא. ברוך השם, ברוך השם. העיקר שיצאת מזה בריא ושלם. לך, הם מחכים לך במשרד, לך. לא לכיף, רק. עזרה. שום מילה לאף אחד, בסדר? יאללה, יעלה רביעי, אבי הבן! לזבוכם לטבע אבי, אליהו הנביא, לזבוכם לטבע אבי. בכבוד, שלישי. נו, בירכת? כן. איך ההרגשה? צדקת. וואלה, כאמת ירדה לי האבן מהלב. אין כמו הגור. אין, שתבח שמו לעד. עכשיו, זה ענייננו עכשיו. מי נתן לך רשות להלוות פה כסף בנתניה ולירות על האנשים שלי, אה?
היי! אה, מי? בוא נראה. בוא, שב, שב. מי? אה? פץ, אני לא יודע על מה אתה מדבר, נשבע לך בילדים שלי. בילדים שלי, החתיכת זין, כמעט עשית את הבן שלי יתום, יא מניאק. לא עשיתי כלום, אתה לא מאמין לי. מה האנשים שלך עשו במחסן של מלכה? איזה מלכה? איזה מחסן? עזוב אותך, נו, בוא נוריד אותו. נשבע לכם, לא התמלווה שקל, שקל בעיר הזאת, בלי לבקש מכם רשות. למה לי להסתבך? אז לא הלוות לו. לא הלוויתי לו, מה? נראה לך שבא לי להסתבך שם עם ההלוואות? אתה יודע שאני בקומבינות של התמ"א 38 עם העירייה. בשקט, אתה מכיר אותי, אני לא בן אדם גרידי. עלק, לא גרידי, עלק. גרידי זה השם השני שלך, ויזוצקי. אבל הקטע של בזבז אנשים באמצע היום באמת לא מסתדר לי. אתה פחדן מדי, אתה. ארץ, תקשיב לאבא שלך, אני פחדן. אז מי ירה עליי? מה, הגרוזיני? וואלה, תשחררו אותי, אני הולך לוקח את החברים שנכנס באים אימא של הגרוזיני. שקוף שזהו. שתוק, ויסוצקי. זה לא הגרוזיני. אלה משתמשים רק בגרזנים, אף פעם לא בנשק חם. זה לא הגרוזיני. מה, יכול להיות זה סמיר? וואלה, אתה יודע מה, כמה שנים תושתה, סמיר זה גם אופציה. אבל... חלוס! סם. מספיק, תרגיע, תרגיע. מה נראה לך? טייבה עושים לי מהלך פה בטריטוריה. יש מצב, הערבים האלה, לך תדע מאה שנה בקבר, אי אפשר לסמוך על המזדיינים בתחת האלה. כסרה בו. תפסיק כבר לקלל, זה בית כנסת. אין לנו מה לעשות. טוב. אני אעשה כמה טלפונים. אז אתה רוצה שאני אוריד אותו? לא להוריד אותו? פרץ, אל תעשה את זה, פרץ. אתה מכיר אותי, פרץ, אל תעשה את זה. אתה מכיר אותי, נשבע לך, מה אני סתם... ויסוצקי. יום חמישי אתה בא לפתיחה של הקופי פלא? נראה לך שאני אחמיץ את זה. טיפה! אתה פרץ אצל חרזי? לא, אני ג'סטין ביבר. יאללה, זוז קצת מהרות, זוז. יש לי בשבילך מכתב מדוקטור מלכה. אח. מה? צריך לקרוא את המכתב, אבל אני צריך לתת לך עוד משהו. תקרא אותו. פרץ, שלום. אם אתה מקבל את המכתב, הרי שאני לא בן החיים. ושאני מת, לא אומר שאין לי כוונה לעמוד בהתחייבות שלי כלפי אבא שלך. בתום קריאת המכתב, תקבל מהילד המעצבן שלידך. דיסקון, כי הוא חסר חשיבות בשבילך, הוא בעל חשיבות רבה עבור אישי גרינברג. הוא מתגורר בניו יורק. עליך להעביר אותו לידיו של אישי תוך 48 שעות. בתמורה לדיסקון, כי אישי ימסור לך, תזיז את היד, ימסור לך קוד לחשבון. כוון, מה זה זה? ביטקוין. ביטקוין? ביטקוין. מכיל מטבע בשווי 3 מיליון שקל. מסור לאישי שבני החושך נמצאים, וואו, גמור. נמצאים בכל מקום, ואל לפתוח בי. שים לב, 24 שעות האחרונות, אני התאבדתי, אתה ניצלת בנס. אתה תגלה שטליה אשתך בהיריון שני. בסדר? אני מספר לך את הדברים האלה כדי שתבין שאני לא משוגע, זקוק פה זה, צפוי, ואללה. נון ב', הרבה הצלחה עם הקופי פלא, אף אחד לא מאמין בזה, אבל שתדע, זה יהיה להיט, כולם יאכלו את הכובע. מבין? או, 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 סוף סוף, אמר גם המילים לעניין. נו, מה עוד? מה זה? זה הביטקוין? סימן. ילדי החושך, ילדי ה... הלאה! I have 2 more days. Are you gonna have the money in 2 days? Probably not.
What are we gonna do about you, huh? You can take my bar if you like. That's the only thing I got. We'd better prefer cash. Yeah, well, I don't have any cash. You're not like yours, huh? Oh, thank you. That's really kind of I don't want to hurt you. Appreciate it. Plus, you are a little bit overqualified to be a bartender, to be frank. You know what I mean? Look, I don't do that stuff anymore, okay? And I respect it. Except, you got no choice. And you're gonna die if you don't make use of the good skills that the good Lord has been kind enough to bestow upon you. What skills? The kind that make people dead. I got an offer from this guy. I do odd jobs for sometimes. I thought I'd tell him to go to hell, but then I figured. He's offering 50 grand. You owe 50 grand. Let's outsource this shit and help Joseph out from the holy dog from himself. What do you say? You said I have no choice, so does it matter what I say? You're a clever guy. It's gotta look like an accident. Have a great day, sir. Till dawn, born under a bad sign.